אז אנחנו אומרים שוב שלום לנועם אמיר, אתה מביא ערב פרטים חדשים על האימות בעזה מפי גורם ביטחוני בכיר. נכון, כן, לפי גורם ביטחוני בכיר, מאז בעצם החל סבב הלחימה של צה"ל מול הרצועה בהקשר של ירי טילים לעבר ישראל. צה"ל חיסל לא פחות משישה בכירים בארגוני הטרור שם, שניים מהם צריך לומר באותו פיצוץ של אותה מנהרה. הגורם הביטחוני אומר לנו שחמאס נמצא במצוקה כל כך קשה עד כדי כך שביומיים האחרונים הוא ביצע מעצר של עשרות פעילי טרור סלאפים כאלה שמשגרים את הרקטות, שובר להם את הידיים, שובר להם את הרגליים ומאיים עליהם שאם הם ממשיכו לראות רקטות לעבר שטח ישראל המכות והאלימות הגיע גם לבתים שלהם, ובתוך כך מעריכים שכנראה חמאס מצליח לסכל את הסיפור הזה, ואולי ימים שקטים בדרכם אלינו. הגורם הביטחוני מספר על הפגזות של צה"ל, הפגזות של מחסני נשק, של עמדות תצפית, של אתרי אימונים, של אתרים אסטרטגיים, ואולי הדבר הכי חשוב, וזאת גם בשורה שאנחנו מפרסמים עליה לראשונה, במשרד הביטחון יקיימו בימים הקרובים איזושהי הערכת מצב מוסדרת, אחרי ששר הביטחון ליברמן נפגש הבוקר עם ראשי הרשויות, נבדקו לייצר איזשהו מנגנון פיצוי גם לחקלאים שנאלצו לנטוש את השדות בגלל המצב הביטחוני, גם בגלל הבעיות הקשות שקרו שם, כמו למשל מפגעים שמס רכוש צריך לתת עליהם את הדין, גם בעיות של מכסות מים בגלל הבצורת ובכלל בגלל המצב הכלכלי, וכל המנגנון הזה צריך לתת איזשהו מענה לתושבים שם, שאגב מחבקים היום את ליברמן ואומרים לו, כן. אנחנו מחזקים אתכם. כן, תודה נועם.